יצחק, אתה בשבילי כמו אח, חבר הכי טוב. יש לנו קשר יומי כמעט כל יום. אנחנו נפגשים הרבה ומדברים על כל נושא של כל דבר שבעולם, במקצוע שלנו. לי הוא אח גדול, אח עם לב טוב, שבזכותו אנחנו מטיילים. אני ברמת הגולן, הכיר לנו את כל רמת הגולן. זהו. איציק הוא בשבילי כמו אח. נפגשנו לפני 56 שנה בישיבה התיכונית אור עציון בכיתה ט', ומאז אנחנו חברים בלב ובנפש. גם בבסיס קליטה ומיון עמדנו אחד אחרי השני. אני 2178-640, איציק 2178-641. איציק לגולני, אני לשריון. מי הוא בשבילי? הוא חבר אמיתי, שתמיד ייתן עצה טובה, תמיד ישמע, תמיד יקשיב, ותמיד יעזור למצוא פתרון הכי טוב שיכול להיות. הבית שלו, בית חם, תמיד פתוח לחברים, אפילו למשפחת קיפודים שחיו אצלו בגינה. אני אוהבת אותך ומכבדת אותך, ואתה בעל לב טוב. אני יודעת שאפשר לסמוך עליך. עזרת לנו מספר פעמים לאור מקצועך כעורך דין עם קניית הדירה לילדים ועוד כל מיני התייעצויות, ועל זה אני מודה לך. יש לי המון הכרת הטוב בלב אליך. אני מרגישה שאתה כמו אבא. מזכיר לכולם על אזכרות, תפילות, תמיד מגיע לאירועים. אתה בעל נוכחות ואישיות חזקה, ואוהב להרבות בהסברים, ועוד המון המון דברים טובים שיש לך. אז יצחק אחי מבחינתנו הוא האח בעל ההשכלה הכי גבוהה, ממנו מתחילים האחים ללמוד. עד אליו אף אחד מהאחים לא למד, לא אני, לא אחותי הקטנה, ועוד אף אחד מהם לא למד. המצב הכלכלי בבית כמובן היה קשה מאוד, ולכן שלחו אותנו לכל מיני מוסדות בחינם ולא ברמה גבוהה. אבל הוא היחידי שעוד אפשרו לתת לו ולמד כפי שצריך. בהתחלה ישיבה תיכונית, ולאחר מכן גם אוניברסיטה אחרי הצבא, והוא עשה כל מה שמסלול של ילד מסודר שעושה. אז אני חייב לומר לך, איציק, שאתה באמת חבר אמיתי, ואתה מאוד מאוד יסודי. אני זוכר את התקופות הכי כיפיות של לימוד יחד. היינו 90% מהזמן יושבים, מקשקשים, מדברים, ו10% מהזמן לומדים. ובכל זאת הפכנו להיות עורכי דין. איציק בשבילך, מה הוא? חבר יקר מאוד, יותר מאח. מה איציק לעולם לא יעשה? לא יעשה רע לאדם. מה אבא לעולם לא יעשה? לפי דעתי, לעולם לא עבודה שחורה. ויש לי דוגמה שסיפרו האחים, שכשאבא היה מבקש מהם לצאת לגינה, לנקות, לעבוד בגינה, איציק היה תמיד מחליט שהוא יהיה מנהל העבודה. הם הפועלים השחורים והוא מנהל העבודה. מה איציק לעולם לא יעשה? לעולם הוא לא יעזוב את המשפחה שלו, לעולם הוא לא יסרב לחברים כשפונים אליו בשביל לבקש עזרה, הוא לא יסרב לעזור. אני למדתי ממנו המון דברים, מניסיון חיים שלו, מידע שלו, ממבט על העולם הזה, ויש לו לב טוב, לב רחב. מה שיצחק באמת לא יעשה ולא יתאמץ לעשות זה עבודת כפיים. כמובן שהוא יעדיף להיות קצת עצלן בעניין הזה, או עצלן באופן קבוע. וכפי שאבא אמר פעם, זכרונו לברכה, טמבה לבול ענבאי. זאת אומרת, עד שלא ייפול לפה הענב, הוא לא ילך לקטוף אותו. וגם עד היום הוא לא עושה עבודת כפיים,
וכל מה שצריך לעשות עבודת כפיים, הוא דואג שמישהו אחר יעשה את זה בכל התחומים. אני זוכר כשהייתי ילד ועשיתי טעות וביקשתי ממנו שילמד אותי קצת חשבון, ואז הוא התחיל להסביר ולהסביר ואני בעננים לא מבין כלום, והוא שואל אותי אתה מבין? אמרתי לו כן, רק שיפסיק כבר לבלבל לי את המוח. זהו. אוקיי. מה הסיטואציה שהכי זכורה לך ממנו? אז ככה, כשהייתי בתיכון בגבעת וושינגטון, והייתי לפני מבחן במתמטיקה, ביקשתי ממנו להגיע וללמד אותנו לפני המבחן, זה אני ועוד כמה חברות מהקבצה שלי, והוא נהנה מיידית והגיע, וזה אני ממש זוכרת לו. אנחנו מכירים המון שנים, ואפילו לא מעט אנשים שאלו אותי אם אנחנו אחים. אז כן, אנחנו אחים יותר ממשפחה. עוד מימי אותך סטודנט בבאר שבע, הייתי לוקח עם נחום אחיך רכב, ממלאים אותו תפוזים, אשכוליות, שכל כך אהבת. שם אני מזכיר לך כבתור סטודנט, כדי לחסוך בכביסות, הלכת בלי הלבשה תחתונה. המיוחדות שלך, אתה אדם מקסים, לפעמים ציני, אבל זה לא מרוע, זה מחדות, מחוכמה. הרצון שלך לעזור לזולת, אין קץ. אני רק מזכיר למי שלא מכיר אותך שהיית בצבא, היית קצין בצבא, לא נספר איפה, זכרת את כל המספרים האישיים של החיילים שלך. עשית את זה בצורה פנומנלית. יש לך זיכרון מדהים, יש לך יכולת חשיבה מדהימה, היית מתעלל באחיות שלך כשהיית מלמד את המתמטיקה. אתה צועק, מה כל כך קשה? מה כל כך קשה? כן, לך ברוך השם, הכל פשוט. אנו מאחלים לך המשך חיים בריאים, שלמים, תקינים ונחת. כל המשפחה הענקית שלך בכל הארץ. כל טוב איציק מאיתנו, משפחת יצחק, לג'ני, ציון והילדים. הנה. אני רוצה לספר ליציק על טיול במורוקו. טיילנו שם הרבה ונהנה מאוד מאוד. אני חושב שזה אחד הטיולים היפים שראיתי במורוקו. אבל אני חייב לספר איזה סיפור. היינו צריכים להתפלל בשבת. היינו במרקת רבי ספר תורה מלאך. אני ואיציק ומרים ואתי הלכנו למלאך להביא את הספר תורה. לקרות בספר תורה פרשת השבוע. במוצאי שבת הייתה להחזיר את הספר תורה, אבל אף אחד לא התנדב. כרגיל איציק ואני ומירם ואתי התנדבנו ונסענו להחזיר את זה. אני חושב שזו הייתה אחת החוויות הגדולות שלנו, לבוא להחזיר ספר תורה שהתפללנו בו ולהחזיר באל זרה לבית הכנסת. לאחר כך אנחנו לשוק והלבנו. אני חושב שזו אחת החוויות הגדולות שהיו לי בטיול. מודה לאיציק, מודה למיריה ולאתי שזכיתי לעשות את המצווה הגדולה הזאת. מה הדבר שהכי מאפיין את איציק? יושר ואמת. מה התכונה שהכי בולטת אצלו? חוכמה, בינה ודעת, אדם שיודע לצחוק ולהצחיק את האנשים בציניות. כשהוא נכנס להסביר לנו משהו, הוא עושה את זה ממש בקצרה. כמעט שעה, שעה וחצי, משהו כזה לכל הסבר. וזה כיף, ממש כיף. ובסוף לא מבינים כלום. אוקיי. מה מאפיין את איציק? השיחות עם איציק לא נגמרות. הן מתגלגלות ומתגלגלות מנושא לנושא. איציק, ידידי כאח לי, עשית זאת, אשרנו שזכינו, אתה להתברך ואני לברך. כמעט 50 שנה וכל הזמן חברים. מאמין
אתי הנפלאה ואתה, כמו שאומרים, תסכול שנים רבות, נעימות וטובות, ביחד, והרבה הרבה נחת, ושישמר לך גם הזיכרון הנפלא שלך. כל הכבוד. מאחל לאיציק יום הולדת שמח, מזל טוב, ברכה והצלחה, לחיים טובים ומאושרים עם המשפחה לאורך ימים ושנים. אני מאחל לך בריאות טובה עד 120. תהנה מאשתך המקסימה, מהילדים הנהדרים, החתנים, הנכדים, הנכדות, מכולם, עד 120. ביי. אני מאחל לו שיהיה לו, איך אומרים, יום הולדת שמח, בריאות והצלחה עם הנכדים, עם הכלות ועם החתנים, ובריאות שישאר כמו שהוא. אנחנו מאחלים ליצחק ליום הולדתו, כמובן אנחנו מאחלים לו בריאות טובה, וכמובן שהיום הוא לא צריך לעשות עבודת כפיים, הוא יכול ליהנות מהשכלתו ולעשות את מה שהוא אוהב לעשות, ואנחנו מאחלים לו ולאשתו שיזדקנו ביחד, כאשר מסביבו הילדים, הנכדים, בעזרת השם הנינים, החתנים והכלות, וכולם יאכלו לו בריאות טובה. להישאר כמו שהוא היום, עד 120, שיהיה בריא כמובן, שיהיה בסביבת משפחה אוהבת וחמה, ושישאר עם הרבה חברים, וצעיר כמו שהוא היום, שהרבה יותר צעיר מכולם שעדיין עוד לא הגיעו ליובל כזה. איציק, יום הולדת שמח. מה אתה מאחל לו בהמשך? שיהיה כמו שהוא. ואני מאחל לך שתגיע עד 120. אתה יודע מה? אבנר הלוי אמר עד 150. אני מאחל לך כל טוב, בריאות זה הדבר הכי חשוב, ושתמיד נהיה בקשר טוב כמו שאנחנו נמצאים היום. אני מאחלת ליצחק המשך בריאות ושמחת חיים, והרבה נכדים וצאצאים וצאצאי צאצאים בעזרת השם, עד 120 בבריאות, בשמחה, באריכות חיים. מה אני מאחלת לו להמשך? בעזרת השם בריאות טובה ואריכות ימים, שימשיך להיות אבא תומך ואוהב, ושלעולם לא יפסיק ליהנות מנופים, פריחה ומסלולים בטבע. לחברי הטוב יצחק, מזל טוב לרגל הגיעך לגיל ה-70. לפי דברי חז"ל, זהו גיל השיבה. מברך אותך שתמשיך לצחוק תמיד, וההומור הטוב שבך לא יכלה לעולם. זה הזמן ליהנות מפרי עמלך. כשצעירים יש כוח ואין כסף. כשמתבגרים יש כסף ואין כוח. כעת אתה עדיין יכול ליהנות מטיולים רגליים כבצעירותך, וליהנות מכל הטוב שיש לך יחד עם כל הסובבים אותך. יהי רצון שתזכה לשנים רבות וטובות בבריאות איתנה ובשמחה. ממני באהבה, חברך אבנר. איציק יקר, אתה מגיע לגבורות. אז א', נאחל לך לעוד שנים טובות. תהנה מהמשפחה, תהנה מהילדים, הנכדים, מקסימים. גידלת משפחה לתפארת. אתם דוגמה ולמופת. איציק, מזל טוב. עד 120, אוהבים אותך. אתה בשבילנו אח, ידיד, רע. כל שתבקש לו יהי. עד 120, אוהבים אותך מכל הלב. אותך ואת כל המשפחה. אבל אנחנו חברים טובים. אני מרגיש אותו כאח לי. כאח שיכול להסתייע בו בכל דבר. ולכן, יצחק בן יצחק, אני רוצה לאחל לך שאני אברך אותך, אם ירצה השם וישועתו, גם כשתגיע לגיל 80. בעזרת השם, בבריאות איתנה,
שיהיה לך שובע ונחת מהאישה, מהילדים, מהנכדים, מהקלות, מהחתנים, מהחברים, עד 120. חזק וברוך.